שלום דניאל, מנכ"ל הקרן החדשה לישראל. אנחנו מרב והרצל, תושבי מעלה אדומים. ההורים של סגן שיר חג'אג' שנרצחה בפיגוע דריסה בטיילת בארמון הנציב בינואר 2017. הקרן החדשה נלחמת ופוגעת בנו. הקרן לישראל חדשה תומכת במיליונים בארגון המוקד להגנת הפרט שמגן בבגץ על משפחת המחבל שרצח את שיר. לצערנו, אנחנו לא לבד. המוקד להגנת הפרט הגן בשנתיים האחרונות על עשרות רבות של משפחות של מחבלים, מעל ל-60 מחבלים. אנו פונים אליך, דניאל, ומבקשים, תפסיקו לממן הגנה משפטית על מחבלים ומשפחותיהם. זה נותן רוח גבית לטרור ומעודד עוד רצח של ישראלים חפים מפשע. תפסיקו לפגוע במשפחות השכולות. דניאל, לא יכול להיות שארגון פוליטי זר יגן על מחבלים שפועלים נגד המדינה המערכת אותם. תעזבו אותנו כבר.